כאן ועכשיו. ניר שטראוס. שכנעת אותנו. Thank you very much. לגמרי על ההצגה. תודה רבה לך שהגעת ניר ובהצלחה. השבוע נפתחה מכללה אקדמית הדסה, תערוכת הבוגרים, חוג לעיצוב תעשייתי מכליל, שפני שלוש... סליחה, שלפני... שלפנו שלוש המצאות מגניבות ביותר בשישיות. שלום לדרור קרמר שהמציא משאבת חלב המדמה הנקה לתינוק. שלום גם לאוהד דוד שהמציא משחק חוויתי ללימוד לילדים על טיפולי שיניים. ושלום גם להראל אוברמן שהמציא ערכה לחובש קונן על אופנוע. ברשותך אני אתחיל דווקא עם דרור הבת. והסיבה שאני רוצה להתחיל דווקא איתך היא שאת פיתחת איזה סוג של משאבה. משאבת חלב לאם, ואת לא אימא בעצמך. נכון. וזה נורא מדהים אותי, איך בוחר מעצב תעשייתי לעצב מוצר שהוא לא מכיר, זאת אומרת שהוא עוד לא חווה את הקושי שבגלל לא צריך את המוצר הזה על בשרו. בעצם כשאנחנו מתכוננים לקראת פרויקט גמר, יש לנו 3 שנים שכבר עברנו, שכבר התנסינו בכל מיני פרויקטים, ובאמת אצלי רוב שלושת השנים הזה מתרכזו במוצרים לילדים. ואיכשהו בשנה הרביעית קצת הפכתי את המטבע, בדיוק אחותי ילדה וחזרה לעבודה וכל העניין הזה היה מאוד חם אצלנו בבית וגם יש לי חברה מאוד טובה מהלימודים שבמהלך הלימודים היא שאהבה, בכיתה כלומר. ותוך כדי המחקר של הפרויקט נפגשתי עם המון אנשי מקצוע בתחום ובעצם משאבות הנקה היו קיימות עוד מהמאה ה-18 אבל העיצוב שלהם הוא איפה כפשורה במקום. אז... החלטתי שזה המקום שלי בתור מעצבת להביא איזשהו שינוי שיכול להשפיע גם על מהלך השיבה, גם על ההרגשה של האימא וגם בעצם על הסביבה, מה שאת שומעת. את יודעת, אני לא אשכח את הרגע הזה שבו הגעתי לחברה הטובה הביתה, היא הלכה להביא את מכונת השאיבה שלה שהיא שכרה, כי היא הייתה כל כזו... כן, זה היה נראה משהו כמו משהו שלקחו מרפת, כמו מכונת פסטור ניידת. היא גם השמיעה רעשים כאלה. את עושה פה משהו שהוא מאוד נשי ורך. עדין. אפשר לראות? אפשר לראות? כי לפחות נבין ההבדל. בעצם המערכת בנויה מ3 חלקים מרכזיים, שפה יש לנו צידנית שאליה נשאב החלב. כן. בתוך הצידנית יש... שקיות שאליו והחלב נשאב, כן. במקום אל בקבוקים. ויש את המנוע ומערכת ניקוי. אם אתם מכירים את מה שקיים היום בשוק, מה שמתממשק אל הגוף זה מין כמו 2 משפחים כאלה עם בקבוק. נכון. אז בעצם במערכת שלי, מה שקיים זה הקאפים האלה, שבמודל הם מחומר קשה, במציאות הם עשויים מסיליקון, ואז בעצם במקום שהלחץ יהיה רק על אזור ההתרה או על כל החזה, ובעצם זה יוצר סוג של מסאז' במקום לחץ, זה הרבה יותר נעים. וגם החשיפה בזמן השימוש, האישה לא צריכה... לא צריכה להתפשט בעצם. בדיוק, כן. זה מה שמיוחד פה, שכאילו בעצם בכלל אתם מחפשים כל הזמן את המקום הזה לעזור לצרכן, לעזור לזולת נקרא לזה, זה מה שמוביל כל הזמן בעיצובים. שאתם מסתכלים, זה מה שמדהים, יש פה קצת פסיכולוגי מאוד משמעותי כל הזמן. אנדסת אנוש, ברור. וזה מדהים. יושב לצידך פה דרור, שבעצם... אוהד. סליחה, אוהד. היום אני מחליפה את כולם. הוא ריגש אותי עם הסבא, ואז איבדתי בו. אוהד, שבאת את הערכה שלך, שבעצם אתם בא לעזור לילדים לא לפחד מרופא השיניים. נכון. בעצם, כאילו, השנה החלטתי לא יודע איך, שאני מתעסק ברפואת שיניים. והגעתי למסקנה שהפחד שיש לכולנו מרופא שיניים ומטיפולי שיניים הוא בעיקר בגלל חוויות עבר שבתור ילדים עברנו חוויות שליליות. אז אמרתי, אם אני אוכל לדקור את הנקודה אצל הילדים שהם עוד קטנים ולא יהיה להם פחד מהטיפול, אז בעצם אני ככה יוכל לעזור באיזה משהו אחר. זה בא ממקום אישי? זאת אומרת, אתה כילד פחדת מרופא שיניים? לא, כילד פחדתי, עכשיו כבר אין לי את הפחד בגלל רופא טוב שנפלתי עליו. אבל כילד בהחלט גם היה לי אינסוף סתימות. אז איך הילדים בעצם משחקים את הדבר הזה? אז מה שקורה זה שבעצם ברגע שהילדים מתעסקים עם אותם כלים שהרופא יעשה להם את הטיפול, יש איזו גישה פסיכולוגית שאומרת tell, show, do. שאני קודם כל מספר למטופל את הטיפול אותו הולך לעבור, אחרי זה אני מראה לו, יש רופאים שממש נותנים לילדים את מה כדחה ואת הניקת האוויר כדי שהם יחושו את הכלים. ואז אחרי זה הרופא שלהם עושה את הטיפול, וברגע שהמטופל כבר יודע את תהליך הטיפול, אז הוא הרבה פחות נרתע ממנו. אז פה הילד בעצם הופך עם מטופל למטפל, והוא מעביר את הטיפול לשיניים שפה. אם זה סתימה, אם זה טיפול שורש, אם זה שן שבורה. אז זאת אומרת, הפכת
את התהליך הזה למשחקי, על מנת שהוא יפה להיות חביב יותר על הילדים. בדיוק. תגיד, איזה תגובות אתה מקבל מהסביבה שלך? עשית פוקוס גרופס, ניסית את זה על ילדים של חברים? לא, בוודאי. במשך חצי שנה הייתי אצל ילדים שבגילאים האלה שרים טיפולי שיניים. זה עבר כל מיני וריאציות שונות, אבל ההתלהבות הייתה ממש גבוהה. אני בהתחלה כאילו, האמת היא כמו פרצוף, מה רפואת שיניים, מה אתה עושה שיניים וזה, אבל ככל שקיבלתי יותר תגובות, הבנתי שאני בכיוון הנכון. זה מצחיק, כי באמת שאני חושב על זה, יש המון משחקים שאתה יכול לקנות לילדים שהם קשורים לעולם הרפואה, נכון? בוא נשחק ברופא וכל זה, אבל אף פעם לא משחקים בוא נהיה רופא שיניים ו... אולי ילדים מאוד מסוימים. יש איזה דיווח של איזה ילד שכאילו באמת שיחק את זה? כן, עבדתי עם ילד אחד ספציפי ממש כל השנה, ועוד עם איזה שני ילדים, והוא בדיוק היה בתחילת הטיפולים שלו, וזה גם הזמן הקריטי. כי אם ילד בזמן הזה חוטף טראומה, זה יכול להמשיך את כל החיים. אבל אם בזמן הזה הוא נהנה מהטיפול, אז ממש לפני הבדיקה הראשונה שלו הוא עשה את קצת שיחק עם זה, אחרי, לפני הסתימה, הוא עשה סתימה פה, והרצה אותי אותו רוץ. והוא היה רגוע יותר. כן. הרי ההמצאה שלך היא ממש מצילת חיים. אני מקווה, כן, זאת המטרה. אני בעצם פיתחתי איזושהי ערכה לחובשים על אופנועים, כוננים. זאת אומרת, בשנים האחרונות נכנס כל התחום של אופנועים לכל המגיבים הראשונים, בין אם זה הכוחות הרפואה, המשטרה, יש מקומות בעולם שגם כיבוי אש משתמשים באופנועים. ובגלל שזה תחום כל כך חדש, פשוט זה עוד לא נגעו בו מבחינה עיצובית. זאת אומרת, הציוד שקיים היום לא מעוצב ישירות לשימוש של חובש כונן אופנוע. התיק תמיד נורא מיושן כזה. התיק מיושן, הארגז, זה הארגז שכל אחד יכול לקנות במוסך ליד. אתה מדבר על בעצם חלוקה לתאים למשל, דברים מהסוג הזה? אז בעצם מה שעשיתי, באתי ומיפיתי בצורה נכונה את הציוד צריך, סרקתי את כל הטריטוריות הנכונות למקרים השונים, והגעתי למסקנה שבעצם גם אני צריך חלוקה נכונה של תאים, גם אני צריך צורה חכמה שתאפשר את השימוש הנכון בתיק לפי המיקום, וגם שליפה מהירה. אז בעצם יצרתי איזושהי רצועה, שבעזרת משיכה מהירה ושחרור אפשר להתאים את התיק למצב של נסיעה לצד או נסיעה לגב. חילקתי את הציוד לתאים שונים, זאת אומרת יש לי אחיה מבוגרים, אחיה ילדים, חבישות או מתן חמצן, ובעצם בעזרת שימוש ברוחסנים חכמים באתי ויצרתי מצב של שליפה מהירה של הציוד וחלוקה מהירה של כל הציוד בצורה. אתה עכשיו משכת את זה במין תנועה כזאת כמו שאנחנו פותחים סקוטש, אבל בעצם הריץ' רק נפתח ככה. בדיוק. ניסיתי להימנע מהנושא של סקוטשים, זה לא מצליח היום, כולם הולכים לתחום של רוחנים, בדיוק מהסיבה שמאוד מאובטחים, מאוד נוחים ומאוד חשובים. עד כמה אתם מתחשבים במחיר הסופי לצרכן שיצטרך לקנות את המוצר הזה בעיצוב שלכם? אז בעצם הדבר היה פה זה ההתעסקות בתפירה עצמה. חומרים, לאותם חומרים שמשתמשים בכל התיקים, ויצרתי ברוחסנים רגילים, פתיחה מהירה, ובעצם החוכמה היא גם השליפה המהירה, גם החלוקה של הציוד הנכון. בני, קיבלתם פרסים, כל אחד מושלם בתחומו, אני לא רוצה לבחור אף אחד, כאילו כל אחד עוזר למישהו אחר. נגיד תודה רבה לדרור, לאוהד ולהראל, ובהצלחה כמובן, מיד אנחנו רואים פרסומות, אבל אחר כך סוף נרד לרחבה שמתחת לאולפן שלנו, לראות מקרוב את רכב הג'קוזי המגניב הזה, ואחד מאיתנו ישחשב.